ועידן רייכלי, קפה 88, פרסומת, מיד נשוב. 88. אתה נוסע במכונית החדשה, מגביר את הווליום במערכת, בודק את הנתיב ב-GPS, מסתדר במראה, רק אל תשכח איפה אתה. גם יום חלום יכול להסתיים באסון. יש חיים בכביש, אל תתעלם מהולכי הרגל. הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. כל ישראל מציג חבילת הרסל, חבילה שתמכור ותמכור ותמכור. שלושה ימי שיטור, שלוש תחנות, 324 תחירים, מפרטים 03-563-5635. חייזו את זה סוף טוב לאוזניים, מס בכל ישראל, הפיסטור ברדיו, עובד. תביאו שתי טלוויזיות סמסונג, מחיר מדהים, מחיר פלזמה 42 אינץ' ו-LCD 32 אינץ', שתיהן יחד רק ב-7,980 שקלים. קיבלתם דרישה לתשלום חוב באגרה? ברשותכם מגוון ערוצים לתשלום. מרכז מידע טלפוני ממוחשב, כוכבית 6662, אתר האינטרנט של רשות השידור, בנק, דואר. בחרו בערוץ המתאים לכם ושלמו עכשיו את האגרה. Thank you.